ערב טוב. ברוכים הבאים למפגש מידע לתלמידי כיתות ט' וי' שלומדים בתוכנית אקדמיה בתיכון האוניברסיטה הפתוחה. אני לימור חיימזון, מנהלת המחלקה לתלמידי תיכון באוניברסיטה הפתוחה. את השידור אנחנו מעבירים אליכם עכשיו מאולפני האוניברסיטה הפתוחה בקמפוס ברעננה. לפני שאנחנו מתחילים, לפני שנספר לכם מה הולך להיות כאן הערב, אני רוצה שתכירו כמה תלמידים שכבר לומדים אצלנו בתוכנית בהצלחה. בבקשה. אני עומדת כבר 3 שנים באוניברסיטה הפתוחה, תואר בפסיכולוגיה, במסלול של אקדמיה בתיכון. הלימודים נורא נגישים, כל השיעורים מוקלטים ועוברים להיות באתר הקורס, וזה מאפשר לי ללמוד בכל מיני מקומות, בכיתה שלי, בחדר שלי, איפה שיותר נוח לי. ככל שיש לי יותר משימות, אז אני מצליחה לארגן את הזמן שלי בצורה יותר טובה ויותר יעילה. אז למדתי במסלול 3 שנים, ואני מאוד נהניתי מהזמן שלי באוניברסיטה הפתוחה. אז קיבלתי כל מיני סוגים של עזרה מהתיכון, אם זה פטורים משיעורים מסוימים אחרי השלמת הקורסים הרלוונטיים, או ימי חופש ללמידה למבחנים, או אפילו הבנה ממורה שאני צריך אישור להגיש עבודה מאוחר יותר, כי יש לי תקופה עמוסה באוניברסיטה. כל הדברים האלה עזרו לי לשלב בצורה מיטבית לימודים באוניברסיטה עם לימודים וחוויה תיכונית. אני לומדת באוניברסיטה הפתוחה כבר 2 שנים. הלימודים באוניברסיטה הפתוחה הם מאוד גמישים, כי ההרצאות בזום ויש הקלטות, אז גם אם אני מפספסת, אני תמיד יכולה להשלים אותם. אני לומדת מכל מקום, אם זה מהבית או מנסיעות, או אצל חברים אפילו, ככה יוצא שאני מתקדמת עם החיים שלי באיזה זמן שבא לי. אקדמיה בתיכון. העתיד שלכם? מתחיל עכשיו. בהחלט מתחיל עכשיו. אז מה מתוכנן לנו כאן הערב? נספר לכם על תוכנית ללימודי מדעי המחשב. אתם תכירו תלמיד שלומד בתוכנית, והצטרף אלינו לשידור נציג המחלקה האקדמית וצוות שילווה את התוכנית. וכמו שאתם כבר מכירים את הזום, אם יש לכם שאלות במהלך המפגש, אני מזמינה אתכם לשאול דרך הצ'אט. אל תתביישו, תשאלו, אנחנו כאן לענות לכם. בואו נתחיל. אז כיום לומדים אצלנו כ-2,500 תלמידי תיכון בשנה בתחומי לימוד מגוונים. חשוב לציין שרוב התלמידים שלומדים אצלנו בוחרים ללמוד בתחומים המדעיים, בעיקר מדעי המחשב. התלמידים לומדים בהצלחה, ממירים את בחינת הבגרות במדעי המחשב, וחלקם ממשיכים ללימודי התואר, דוחים את הגיוס הצבאי ומתגייסים לצבא כאקדמיזטורים. כמו שאתם קצת מכירים את האוניברסיטה הפתוחה, הלימודים ברובה מקוונים, וזה בהחלט מאפשר לכל תלמיד או תלמידה ללמוד מכל מקום בקצב שלו. מהשיחות איתכם, מההיכרות שלנו עם ההתקדמות שלכם בלימודים, לא פעם עולה כי לצד הגמישות של האוניברסיטה הפתוחה, יש דבר אחד שחסר, וזאת הקבוצה. קבוצה שלומדת יחד את הקורסים ונפגשת בקמפוס, שמתייעצת, שמתקדמת ביחד בלימודים האקדמיים. ובדיוק מהסיבה הזו החלטנו לפתוח קבוצה יהודית לכם, תלמידי כיתות ט' וי' שתלמדו יחד את התחום של מדעי המחשב. אז למה אני מתכוונת? תלמידים שסיימו עכשיו, ממש עכשיו בסמסטר הנוכחי, ב-2022 א', את הקורס השנב למתמטיקה, ויקבלו ציון 80 ומעלה, יוכלו להירשם לקבוצה היהודית ברמת אביב, לקורס מבוא למדעי המחשב ושפת ג'אווה. אתם תלמדו בתוכנית לימודים מובנית, תדעו מראש לאיזה קורסים עליכם להירשם, כאשר התוכנית כוללת אמרת בגרות במדעי המחשב ואמרת בגרות במתמטיקה. כלומר, עד אמצע כיתה י' או סוף י' תלוי מתי התחלתם בטט או בי', אתם תסיימו 5 יחידות לימוד בכל אחד מהמקצועות האלו, תצברו כרבע תואר, וגם יתפנה לכם זמן רב ושעות לימוד לטובת המשך לימודים אקדמיים. לפי התוכנית הזאת, עד סיום כיתה י"ב, אתם תשלימו לפחות מחצית מנקודות הזכות לתואר, ותוכלו לדחות את הגיוס לצבא בשנה, ולהתגייס לצבא כאקדמיזטורים. אני יודעת שזה נשמע מאוד רחוק, אבל התכנון והערכות המוקדמת יסייעו בעצם לבניית מסלול אקדמי שיהיה בסיס להמשך הדרך האקדמית, הצבאית, התעסוקתית. אז מה אנחנו מציעים לכם בתוכנית הזאת? כמו שאמרתי, התוכנית כוללת אמרת בגרות במדעי המחשב ובמתמטיקה ברמת 5 יחידות לימוד. אני מדגישה,
המרת בגרות אפשרית רק לתלמידים שלומדים בבתי ספר אינטרניים. מופיעים כאן רשימת הקורסים להמרה, שהם גם יהיו הקורסים הראשונים שלכם לתואר. הלימודים ברמת אביב יכללו מפגשים פרונטליים ומפגשים מקוונים. כלומר, יתקיים מפגש טרום פתיחת הסמסטר ברמת אביב, כדי שתכירו את חברי הקבוצה. המפגש הראשון, המפגש האחרון ומפגש נוסף באמצע הסמסטר יהיו פרונטליים ויתקיימו בקמפוס ברמת אביב. יתר המפגשים יועברו באופן מקוון, כמו שבטח רובכם מכירים. כך שאתם למעשה תצטרכו להגיע לרמת אביב מספר ממש מצומצם של פעמים במהלך הסמסטר. אבל היתרון המשמעותי הוא שאתם תוכלו להיפגש עם חברים, עם תלמידי תיכון שילמדו יחד איתכם, תוכלו לבנות קבוצות למידה, להתייעץ לגבי שאלות בממנים, ללמוד ביחד, להגיע מוקדם לקמפוס כדי להערך לשיעור, ובכלל ליהנות מחוויה סטודנטיאלית לצד הלמידה האקדמית. בנוסף, הקבוצה היהודית תהנה מליווי אקדמי של יועצת המחלקה לתלמידי תיכון, שתלווה את הקבוצה ותוכל לסייע בהיבטים האקדמיים, לתת לכם מענה לכל שאלה שעולה, ובכל סמסטר תתקיים פעילות העשרה מיוחדת שבעצם תכלול הרצאות אורח, מפגש עם מומחי תוכן, בוגרים מתחום מדעי המחשב, ביקורים בתעשייה, ובכיתות הגבוהות יותר בי"א-י"ב יהיו גם מפגשים מיחידות עילית מהצבא. אז זה ככה ממש פתיח קצר לגבי התוכנית. ועכשיו אני רוצה לומר ערב טוב לדוקטור דורון זוהר, מרכז הוראה בקורסים מתחום מדעי המחשב, המחלקה למתמטיקה ומדעי המחשב. ערב טוב, דורון. אהלן, ערב טוב לכולם, לכולן. תודה, לימור. כמו שלימור אמרה, שמי דורון, ואני כאן נמצא בשני כובעים. הכובע הראשון שלי, כמו שלימור אמרה, אני מנחה או מרכז קורס באוניברסיטה, אבל הכובע השני והלא פחות חשוב שלי, אני מורה בתיכון אוהל שם ברמת גן, מורה כבר המון המון שנים, ובין שאר תפקידה אני מרכז את התוכנית, אקדמיה בתיכון כבר מספר שנים, יש לנו לא מעט תלמידים בתוכנית, ובואו אני אקח את שני הכובעים האלו, ואני אנסה לספר לכם מעט על הקורס הקרוב שלכם. אם יהיו שאלות, כמובן תשאלו בפורום, בצ'אט, סליחה. אז קודם כל, מבחינת המרת הבגרויות, לימור כבר הזכירה את זה, והכל הכל, מה שיפה בכלל באוניברסיטה, שהכל נמצא לנו באתר, אז אין בעיה, גם ידברו על זה בטח בהמשך. אז אם הלכתי לטבלת המרות, אז לקחתם כרגע את קורס השנב למתמטיקה, שנותן לכם את הבסיס הראשוני בלימודי המתמטיקה, הוא נחשב לנו בתואר למדעי המחשב, תכף אני אזכיר את זה, לימור ציינה גם, שזה חלק ראשוני בהמרה של מדעי המחשב, נותן לנו את הבסיס. הקורס הבא שלנו הוא בעצם מבוא למדעי המחשב בשפת ג'אבה. עכשיו, מה זה בעצם מבוא למדעי המחשב בשפת ג'אבה? בגדול, שאנחנו מדברים על שפת ג'אבה, או על כל שפת תכנות, אנחנו בעצם מדברים על תכנות. ותכנות זה בעצם פיתוח חשיבה, זה שער ללימודים גבוהים, כי יש קורלציה במה שאתם לומדים היום, למה שלמדו בעתיד, אתם יודעים, עשו הבחנה בין סטודנטים שלמדו מה שלמדו בתיכון, ומה שלמדו בעתיד, זאת אומרת, זה נותן לכם את השער, את הפתיחה, פתיחה מצוינת לעתיד, וכמובן הצלחה בתחומים אחרים. כשאתם לומדים תכנות, אתם לומדים בעצם לבנות פרויקטים, הבנת המקרא, עובדים עם התמודדות עם טעויות, פתרון בעיות, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על תכנות, אנחנו בעצם מדברים על עולם ומלואו. ומבוא למדעי המחשב נותן לכם את הבסיס, את ההתחלה, את החשיבה הראשונית, ולכן זה אחד הקורסים החשובים בתואר. מה בעצם אנחנו לומדים בקורס הזה? אז הקורס בעצם נועד לשמש מבוא למדעי המחשב, וכמובן מבוא לתכנות, ואני מניח שלחלק מכם יש פה רקע בבית ספר, זה נכון? תכתבו לי רגע בצ'אט. כי צריך לזכור, יש הבדל בין מה שאתם לומדים בבית הספר, למה שאנחנו לומדים באוניברסיטה. בכל מקרה, הקורס דן בנושאים בסיסיים והיסודיים של מדעי המחשב, פתרון בעיות, כמובן כתיבה וחשיבה אלגוריתמית, ניתוח וניתוחה כמובן בעקרונות התכנות. אנחנו מתחילים עם OOP, עם Object Oriented, ואנחנו מתמקדים בשפת ג'אבה.
אני מניח שכחלק מכם למדו שפת C, סיים סיים, למדתם ג'אווה, למדתם C, הכל בסדר. אני מניח שחלק למדו גם פייתון. אנחנו באוניברסיטה בעצם לוקחים את הבסיס ומעמיקים אותו. זאת אומרת, נותנים לכם את הרשת הראשונית כדי שתוכלו להמשיך. הקורסים הבאים כמובן זה בבניית פרויקטים, זאת אומרת, הרשימה היא ארוכה ורבה, כאשר מה שדואגים פה בתוכנית של לימור ובכלל של התוכנית, זה בעצם שלב אחרי שלב עם ייעוץ של אנשי המחלקה, איך מתקדמים בתואר. עכשיו, מבחינת הקורס עצמו, כמו הרבה קורסים באוניברסיטה, רובם, דרך אגב, נערכים בזום, לימור מציעה לכם פה דוגמה, תוכנית עוד יותר מעניינת, אבל הרעיון הוא שאתם נכנסים לאתר הקורס, ויש לנו את רצף הלמידה. רצף הלמידה מאפשר לי כסטודנט, כסטודנטית, ללמוד בעצם שלב אחרי שלב בקצב שלי. כמובן שאני צריך להתאים את עצמי למנחה ולקורסים או למנחה, ללמוד איתם, אבל אני יכול כבר להתחיל ללמוד יחידה אחר יחידה, כאשר בעצם כל יחידה מורכבת מאיזשהו הרצאה, ואחרי ההרצאה יש לנו מספר שאלות שבהם אנחנו מתרגלים, זה בנוסף לממן, אם אתם יודעים מה זה בעצם ממן, זאת אומרת שצריך להגיש מעת לעת, וזה בעצם נועד לתרגל אותנו כסטודנטים, או איך אנחנו מיישמים את החומר. הקורס עצמו בנוי בצורה מאוד מאוד יפה, כך שנניח והיה לי טיול שנתי, או לא יכולתי להגיע בגלל פעילות כזו או אחרת בבית הספר, הכל בסדר, מוקלט לנו, אני יכול לזרום בקצב שלי, ללכת לאט לאט, אני רואה שיש הרבה שאלות, אני תכף אתייחס אליהן, תתייחס לימור למה שקורה למי שלא עבר את הקורס, אבל בעצם הקורס הזה מוצע למי שבעצם סיים את השנב למתמטיקה. הקורס עצמו הוא קורס מרתק, הוא מאתגר, שימו לב, זה לא בדיוק כמו בבית ספר, זה רמה אחת קצת מעל, אבל מניסיון הסטודנטים, ודווקא הסטודנטים בתיכון, באים ראש פתוח, עוברים על השלבים אחד אחרי השני, וההצלחה היא די גדולה. כמובן, אין הצלחה בלי השקעה, וזה ברור. אני חוזר דווקא למה שאמרתי בהתחלה, כל הרעיון נותן לכם את הפיתוח חשיבה, בפיתוח היצירתיות, כמובן שער ללימודים גבוהים, למדתם שפה אחת ולמדתם אותה טוב, זה ייתן לכם פתיחה לשפות אחרות, וכמובן בעיניי זה הצלחה בלימודים מתקדמים יותר. מבחינת התואר, תואר במדעי המחשב הוא 120 נקודות. חלק כבר עשיתם, ברגע שסיימתם את השנב למתמטיקה, בעצם אתם נמצאים פה בלימודי הבחירה. יש לכם 6 נקודות, שיוקרו לכם בתואר. לימודי המחשב מן הסתם נחשב כקורס הראשון פה ב-70 נקודות זכות, והוא הבסיס, בדיוק כמו עכשיו למתמטיקה, הוא הבסיס לכל המקצועות האחרים. זאת אומרת, אם למשל הייתי רוצה ללמוד למשל לינארי או בדידה או כל קורס אחר, האוניברסיטה ממליצה כמובן עכשיו למתמטיקה. אם אני ארצה כל קורס אחר מתקדם במדעי המחשב, הדבר הראשון מבוא לתכנות. מבחינת המתמטיקה, יש לנו לא מעט, את הבסיס כבר קיבלתם, ועוד פעם, בייעוץ במחלקה נדע לעבור קורס אחר קורס, בסדר מסוים, וכמובן, מבוא למדעי המחשב, שהוא הקורס הראשון שלנו, קורס מאתגר, קורס יפה, קורס שמצליחים ומצליחות בהרבה סטודנטים, כמובן, צריך להשקיע, כמו בכל קורס אחר. זהו, תודה חברים, ושיהיה לכם המון המון בהצלחה, ואם יש שאלות, אז... בשמחה, אני אשאר אתכם בהמשך כאן. דורון, כן. שומע אותי? יופי, תודה רבה. אני רוצה רגע שתראה ותציג לתלמידים את טבלת ההמרה של הקורסים במדעי המחשב ובמתמטיקה. אז רגע אחד, זה כבר הכינותי מראש. נכון. ואתה יוזי, אם אנחנו מסתכלים על מתמטיקה, אז למשל, אז השנב למתמטיקה הוא הקורס הראשון, לאחר מכן בדרך כלל לוקחים את בדידה, לינארית ואינפי. אבל עוד פעם, כל קורס שאתם תיקחו, אתם בעצם נעזרים בנו, או בייעוץ עצמו, ודרך אגב, הייעוץ, לא, אני מצאת איתנו, והיא תדע יותר ממני להגיד, הייעוץ עצמו יש גם ייעוץ של אנשי מחלקת מדעי המחשב, כמובן שהמחלקה, מחלקת אקדמיה בתיכון, יודעת את הדברים ויכולה לייעץ, זאת אומרת, אנחנו יכולים לעזר גם פה, ושימו לב, במדעי המחשב, המצב אפילו הרבה יותר טוב, זאת אומרת, יש לנו את המבוא למדעי המחשב,
שימו לב, זה 70%, ולאחר מכן יש לנו את מעבדה בתכנות. ואז בעצם לוקחים את הקורסים הללו, כמו שלימור אמרה, מוסיפים על זה 20%. עכשיו שימו לב, הרמה פה יותר מאתגרת מהתיכון, כי אתם מקבלים יותר מהתיכון, וזה לא משנה מה למדתי בתיכון או לא, אני צריך את הידע. זאת אומרת, לימור הזכיר את הצבא או מסגרות אחרות, אז אני לא יודע אם נלמד הכל, אם יהיה לנו קיצוצים לקראת הבגרויות או לא, זה אני אומר לכם כמורה. באוניברסיטה אתם לומדים בעצם את כל החומר, יש לכם יריעה רחבה יותר ומקצועית יותר, עוד פעם, בלי לזלזל כמובן בלימודי התיכון ובית הספר, אבל פה אפשר בעצם בשלב הזה, כבר בשנה הבאה, אם אתם הולכים לפי הסדר, בעצם לקבל את הפטור מלימודי מדעי המחשב. זה כמובן תהיה בבחירה של כל אחד ואחד. לימור, רציתי לשאול אותי עוד משהו? אני חושבת שבאמת בשלב הזה בסדר גמור. רגע, אני רק רוצה פה להגיד, אמרו 20%, שימו לב, בהחלט 20%, זאת אומרת, אם אני קיבלתי 80 בשני המקרים הללו, בבגרות בעצם הופיע לי 96. נכון. אני מוסיף 80 ועוד 20%, זאת אומרת, 96 בבגרות זה כאילו, זה כבר צרות של עשירים. זאת אומרת, באוניברסיטה מספיק לי ה-80, כמובן שאם אין מעל 100, אז אנחנו יודעים, אבל האוניברסיטה נותנת 20%, לא האוניברסיטה, בעצם משרד החינוך. נכון, בדיוק, וכמו שציינת, באמת הציון המקסימלי הוא 100. זאת אומרת שגם אם קיבלתם 90 ונוסיף לזה 20%, זה יגיע ל-100 בכל מקרה. אז... לימור, אני רוצה לשאול עוד שאלות, אני פשוט אשאר איתכם עד הסוף. כן, תישאר לנו. אם תצטרכו לשאול, אז אני איתכם, בסדר? מצוין. תודה רבה לדוקטור דורון זוהר על הפתיח הזה, וככה הצצה לתחום של הקורס מדעי המחשב, ובכלל המחלקה למתמטיקה ומדעי המחשב. אז תודה רבה לך. תישאר איתנו כמובן לשאלות בצ'אט. וכדי לשמוע עכשיו באמת קצת על המרת בגרות ולימודים לתואר, אני רוצה לומר ערב טוב לרועי יוחנה, בן 16, מכיתה י' מבית הספר אילן רמון בהוד השרון. ערב טוב רועי. ערב טוב לימור. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אז רועי, תספר לנו מה אתה לומד באוניברסיטה הפתוחה. אני לומד תואר ראשון במתמטיקה ומדעי המחשב. כבר כשנתיים, מכיתה ט', זהו. למה בעצם התחלת ללמוד באוניברסיטה? של מה היה הרעיון? בגדול, בהתחלה, בחטיבה, הגיעו נציגים האוניברסיטה הפתוחה להרצות ולהסביר על התוכנית. באותה תקופה לא כל כך ידעתי מה המשמעות של כל זה, אבל מי שכן הבין, זה היה אבא שלי, שדחף אותי לשם. כמובן, זה היה הכל ברצון שלי, אני רציתי להצליח, אבל הוא באמת ראה את המשמעות שעומדת מאחורי זה. והיום אני מצליח להבין בדיעבד כמה הוא הבין נכון, משהו שאני לא הצלחתי להבין בדיעבד, וכן. איך הייתה לך התחלה באוניברסיטה ככה? כי עכשיו התלמידים שמקשיבים לך עכשיו הם בקורס הראשון. כן, בקורס הראשון שלי לא כל כך הבנתי איך אני לומד, כי הלימודים באוניברסיטה שונים לגמרי באיך שהם מתנהלים, ואיך שצריך ללמוד, ואיך שצריך להגיש את העבודות, ואיך שלומדים המבחנים. זה בא לידי ביטוי בציונים שלי בקורס הראשון. גרדתי את ה-60, לא כל כך הצלחתי. לקראת סוף הקורס, כשהצלחתי לקלוט יותר את הדרך למידה, הצלחתי להגיע לציונים גבוהים ולהגיע לציונים של מעל 90. את הקורס הראשון גם הייתי צריך לעבור בציון של לפחות 80 או 85, כדי להמשיך את הלימודים שלי. ובסוף סיימתי את הקורס בהצטיינות, עברתי את הבחינה במעל 90, אני לא בדיוק יודע, זוכר כמה. ולאחר הקורס הזה הצלחתי יותר להבין איך אני מתרגל ללימודים באוניברסיטה. יפה מאוד. אתה לומד להמרת בגרות? כן, בנוסף אני אמשיך לתואר ראשון במתמטיקה ומדעי המחשב, כמו שאמרתי. את הבגרות שלי במדעי המחשב, כבר סיימתי את ההמרה, קיבלתי ציון. ועכשיו אני בדרך להשלים את המרה שלי במתמטיקה, וזה. יפה מאוד. אז מתפנות לך הרבה שעות אם ככה. אתה בכיתה י' א', תהיה לך עוד מעט מערכת מאוד קלה. כן, יש לי כבר עכשיו, אני רואה את, את התוצאות של מה שעשיתי. יש לי הרבה שעות פנויות במערכת, 16 שעות חופשיות שבועיות. שזה המון, וזה עוזר לי להשקיע את הזמן הזה בדברים אחרים. יפה מאוד. אז מה אתה מצליח עוד לשלב? אני מתאמן כ5 שנים באיגוף תאילנדי.
חמישה פעמים בשבוע, זה מה שאני מאוד אוהב, אני בכללי אוהב מאוד ספורט, לעשות, להתאמן, משקיע בזה הרבה זמן. אני עובד גם במועדון אגרוף, אני גם עובד שם, בתור בתחזוקה, בניקיון. זהו. יפה מאוד, תגיד, אז איך עושים את הכל ביחד בגיל כל כך צעיר? גם תואר, גם תיכון, גם תחביבים. זה בהתחלה היה לי קשה לשלב את הכל, כי זה באמת הרבה. אבל אחרי שהבנתי איך עושים את זה, שזה בעזרת תכנון לוז, ולהבין איך אתה מסדר את הדברים ולתת מקום וזמן לכל נושא ועיקרון שיש לך לתת בו זמן, אתה תצליח, אתה תצליח לתת את הכל, את 100% שלך בכל נושא. יפה מאוד, בהחלט מרשים. רואי, תגיד, יש איתך חברים מבית הספר שלומדים איתך? באוניברסיטה הפתוחה יש לי רק חבר אחד שלומד, שאני יודע, שאני בקשר איתו, ואני והוא בעצם משתפים אחד את השני ועוזרים אחד לשני. אני חושב שאם היה אפשרות לשיתוף פעולה עם יותר סטודנטים בגיל שלי, זה היה הרבה יותר עוזר בלימודים ובכללי בחוויה, וזה משהו שבדיעבד כן הייתי משנה, הייתי מנסה למצוא יותר סטודנטים בגיל שלי שעומדים ועושים ועוברים אותם חוויות כמו שלי. אתה יכול להסביר עוד קצת למה אתה מתכוון? אני מתכוון לזה שלמידה עם סטודנטים בגיל שלך, שעוברים אותה חוויה כמו שלך, בעצם יעזרו לך לעבור את העבודות ואת בכללי את הלמידה בצורה יותר מעמיקה, יותר כיפית גם, יותר מענה. וזהו. יפה מאוד. אז מה בעצם התוכניות שלך ככה להמשך? אני מתכנן בצבא להשתמש בידע שלי לטובת המדינה, לתת שירות משמעותי, להשתמש ולנצל את הידע שלי שצברתי, ואחרי זה באזרחות, השמיים הם הגבול. בהחלט, השמיים, בשבילך אפילו השמיים הם לא הגבול. רועי, תגיד, יש לך תמיכה מהבית? כן, ההורים שלי כן עוזרים לי, והם עונים לכל הדרישות והחסרונות שיש לי, והם בעצם משלימים אותי, בלעדיהם לא כל כך הייתי יכול להצליח. יפה מאוד. אז תודה רבה רועי על השיחה ועל השיתוף כאן בעצם במפגש חשיפה לתוכנית. אני מאחלת לך הרבה הצלחה בהמשך. אני מבינה שיש לך עכשיו שיעור באוניברסיטה, אנחנו עכשיו על זמן שיעור, נכון? או שעוד לא. אתה עוד מעט. זה מתחיל בשש. אוקיי, אז אנחנו נשחרר אותך על הקורס שלך. אז שיהיה לך בהצלחה, ותודה רבה לך, רועי. תודה. תודה רבה. טוב, אז אני מניחה שיש כאן הורים שמקשיבים יחד עם הילדים, וכמו ששמעתם, התמיכה מהבית היא בהחלט חשובה. אז בואו תכירו את אילת שפירה, אמא של תמיר, שמסיים השנה את התואר במסגרת חיית גיוס, וגם זכה במדליית כסף באולימפיאדה הבינלאומית בפיזיקה ממש ביולי האחרון. בבקשה. תמיר סיים בכיתת בגרות 5 יחידות במתמטיקה, ובעצם חיפשנו משהו שיכול לתת לו גם העמקה וגם העשרה, משהו שהוא יכול בעצם לצעוד איתו קדימה, למצות את הכישורים שלו ואת היכולות שלו. החשש הכי גדול הוא שזה לא יהיה איזה ילד חנון שכל היום רק יושב ולומד ומנותק מהחברה. והיתרון באוניברסיטה הפתוחה שאתה בעצם יכול להגיע לעומק ולרבדים שאתה רוצה להגיע, זאת אומרת, אתה יכול ללמוד ברמה מסוימת, ואתה יכול להגיע לעומק. ותמיר מאוד מאוד חשובה לו העמקה, וזה בעצם מה שהוא עשה, הוא פשוט קרא עוד ולמד עוד והתפתח עוד והתאים את זה לקצב שלו, ובזמן שנותר הם יכולים כמובן לעשות עוד דברים בקטע החברתי, הבין אישי, עזרה לזולת, המון מתנדבים. כשאתה רואה אותם מאושרים ואתה רואה אותם מחייכים ואתה רואה אותם עושים עוד הרבה דברים אחרים, אז באמת כאימא, כהורה, אין דבר יותר חשוב מזה. האקדמיה בתיכון, העתיד של הילדים שלכם, מתחיל עכשיו. טוב, אני רוצה עכשיו לצרף אליי לשידור את אהובה הראל, מנהלת קמפוס רמת אביב. ערב טוב, אהובה. ערב טוב לימור וערב טוב לכולם. אני שמחה מאוד על המפגש וההזדמנות לפגוש את הסטודנטים שלנו של אקדמיה בתיכון. האמת לימור, זהו מפגש חשוב,
בתקופה האחרונה אנחנו עדים לעלייה גדולה מאוד בתלמידי תיכון שהתחילו את המסלול בתחום של מדעי המחשב, וזו הזדמנות טובה לפרוס את התוכנית הכל כך ייחודית שהוצעה כאן הערב. במהלך הלימודים אתם תגיעו מספר פעמים, לא רב, לקמפוס רמת אביב, ולכן חשוב לי לעדכן אתכם ביתרונות של הקמפוס והשירותים שאותם תקבלו במהלך הלימודים שלכם. ראשית, הקמפוס יושב במקום מרכזי ברמת אביב. המרכז נמצא מול הפקולטה לרפואה של אוניברסיטת תל אביב, 8 דקות הליכה מתחנת הרכבת. בקמפוס קיימים ספרייה והאב ללמידה משותפת, שיעמדו לרשותכם לפני ואחרי השיעורים, ואם תרצו תוכלו לתאם מולנו ולהזמין לכם את ההאב למפגשי למידה עם סטודנטים האחרים, גם בזמנים אחרים נוספים, ללא קשר לימי הלמידה בקמפוס. בנוסף, יש כאן קפיטריה, מדשאות מסביב, שולחנות פזורים בחוץ לישיבה עם החברים. מבחינת השירותים בקמפוס, מוקצים לתוכנית רכזת סטודנטים שתלווה אתכם בכל מה שתזדקקו לו בהיבטים המנהלתיים, וגם יועצת ללימודים שתלווה את התוכנית כולה מההיבט האקדמי. אנחנו בקמפוס קוראים לזה הסתכלות על הסטודנט 360. בעצם זו תוכנית שעוטפת ומלווה את הסטודנט תוך מתן מענה לכל הצרכים שלו. ואני כמובן אשמח לפגוש אתכם כאן בעתיד. תודה לימור. תודה לך אהובה, תודה תודה. אני מקווה מאוד שניפגש כולנו בקרוב. אז בעצם מה אתם עושים עכשיו? אם עדיין ככה לא נרשמתם לבחינה בקורס השנב למתמטיקה, אז באמת חשוב להירשם, אתם צריכים לעבור את הבחינה, וכמובן כבר עכשיו להירשם לקורס 2441 מבוא למדעי המחשב ושפת ג'אווה בסמסטר 2022 ב'. אתם נרשמים לכל קבוצה מוגברת שפתוחה להרשמה דרך השאילתה. אחרי שמצאתם את ההרשמה, אתם שולחים אלינו מייל לכתובת שמופיעה למסך, ותציינו שם מלא, תעודת זהות, ובקשה לעבור לקבוצה מספר 82 בקמפוס רמת אביב. המפגשים יתקיימו בימי רביעי בשעה 5:30 ועד 8:30 בערב. אנחנו נדאג להעביר אתכם לקבוצה המבוקשת. מספר מקומות מוגבל. אנחנו נסגור את ההרשמה ממש בעוד שבוע, ביום שני 31 בינואר. אז בעצם אתם צריכים ככה, אחרי המפגש, לחשוב על זה למהר ולשריין מקום. אני אדגיש ואומר, אין עלות נוספת לקבוצה המיוחדת הזו. ההבדל העיקרי באמת זה שמדובר בלמידה של מספר מפגשים פרונטליים, ויתר הקורס הוא מקוון באותו יום ושעה, וגם תינתן מעטפת לימודים לאורך הקורסים. זאת אומרת, גם בהמשך הדרך, אנחנו מדברים על קבוצה שתרוץ יחד כל הדרך. זהו בינתיים, אני רואה שככה הצ'אט שלנו מאוד ער ויש פה לא מעט שאלות, אז הצוות שלנו עונה על השאלות. אני רוצה באמת לסכם ולהודות לכם שהשתתפתם במפגש חשיפה לתוכנית המיוחדת ללימודי מדעי המחשב. תודה כמובן לחברים והשותפים לדרך, אהובה הראל, דוקטור אלה צור, דוקטור דורון זוהר, למחלקה למתמטיקה ומדעי המחשב. תודה לצוות אקדמיה בתיכון. תודה לרועי שהיה איתנו הערב, וכמובן לכל מי שעסק במלאכה לקראת הכנס, לצוות שיושב פה באולפן, להוצאה לאור, לצוות השיווק ולמחלקת האירועים. אנחנו נשארים עדיין כאן באולפן לענות לשאלות שלכם, אז תמשיכו לשאול אותנו, אל תתביישו, ושיהיה לכולם בהצלחה. תודה לכם שהייתם איתנו הערב, שיהיה לכולם ערב טוב. להתראות.